שלום, אני רוצה להציג לכם כיצד יראו המוצרים בקניון החדש Mall to All. והקניון הזה, הייחודיות שבו היא כלהלן: חנות חינם, הן ליצרן, הן ליבואן והן לאדם פרטי שרוצים למכור את מוצריהם יד ראשונה ויד שנייה. בכל מוצר יהיה לא רק סרטון וידאו, יהיה גם תמונה של תלת מימד המורכבת מלפחות שלוש תמונות, ארבע אם אנחנו רוצים לראות מכל הצדדים, ובאיכות הטובה ביותר על ידי 70 תמונות. כאן אתם רואים מוצר של 70 תמונות.